סייעתא דשמיא, יום ראשון, פרשת אמור. ויאמר אדוני אל מוישה אמור אל הכהנים בני אהרואין ואומרתו עליהם לנפש לא יאיתמו בעמוב. ואמר אדוני למשה אמר לך עניי בני אהרון ותאמר להון על מי תלה הסתאב בעמי. רשי, אמור אל הכהנים, יש כאן מילה מיותרת לכאורה, כי כתוב כאן אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. אמור ואמרת זה מיותר. אז אומר רשי, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים, שהגדולים יזהירו את הקטנים. מי זה הגדולים? בני מצווה. ומי זה הקטנים? שעוד לא הגיעו לגיל מצוות, אז צריכים להזהיר אותם שלא יתאמרו. אז באמת כולם מתפלאים למה דווקא פה התורה אמרה את זה, וכי בשבת אנחנו לא מחנכים את הילדים, אנחנו לא צריכים לחנך אותם שישמרו שבת, כל דבר אנחנו, ומאכלות אסורות מה? אז מה פתאום פה צריך להגיד? אומר רב זלמן סורוצקין, רעיון נפלא מאוד ומאוד מאוד נפקימין לכל אחד מאיתנו. רב זלמן סורוצקין אומר באוזניים לתורה, שאתה בא לילד, אתה אומר, חמודי, זה מוקצה, אסור לגעת בשבת. אז בסדר, הוא הולך לחיידר, הוא רואה שכולם לא נוגעים בשבת, הוא הולך לבית הכנסת, בסדר. אז הוא מבין שככה זה. את זה לא אוכלים אצלנו. הוא רואה שכולם לא אוכלים, מצוין. פתאום יש איזה לוויה, וכולם הולכים, ואבא אומר לו, אנחנו לא הולכים. למה אנחנו לא הולכים? אנחנו כהנים. מה פירוש אבא אנחנו כהנים? אנחנו יותר צדיקים מהרב? הרב הלך ללוויה. אומר לו, אבא כן, הרב לא כהן. אוי, כאן זה בעיה. כאן זה בעיה. אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. מה נפקימינה? נפקימינה, יש לפעמים נקודות בחינוך שהיום הן ממש נקודות חריפות. אינטרנט, כל מיני ענייני מחשבים למיניהם, עניינים אלקטרוניים. אנחנו כהנים, לנו אסור. אבל אבא, כולם, אנחנו כהנים, לנו זה אסור. וזה לא גייבה. מותר לעשות, להגיד ככה, אנחנו כן, אנחנו מקפידים יותר. זה אנחנו עושים, גמרנו. זה לא גאווה. כי אם לשעירו הקורוי ואילוב לא גמרנו את הרשי. אומר רשי, על הבני אהרון יכול חללים, תלמוד לומר הכהנים, שאם מדובר על חלל, אז מותר לו להתאמה. חלל זה מישהו שנולד מחתונה של כהן עם אישה שאסורה לו, כגון גרושה. בני אהרון אף בעלי מומין במשמע. בני אהרון ולא בנות אהרון, שבנות אהרון מותר להם להתאמה למיתים. לא יתאמה בעמיו, בעוד שהמת בתוך עמיו יצא מת מצווה, שאפילו כהן גדול מותר לו להתאמה ומצווה לו להתאמה למת מצווה. כי אם לשעירו יעקורוי ואילוב לאימו יולאוביו ולבנו יולביתו יולאוכיו, אלא הן לקריב וידקריב לאימי ולאבוי ולברי ולברתי ולאחוהי. רשי, כי אם לשעירו, אין שעירו, אלא אשתו. ולאחו איסו יאבסו לו הקרויבו אילו, ואשר לא יאיסו לאיש, לא יתאמו. ולאחתאי בתולתא דקריבה ליה דילאה, ואת לגבר לא יסתאב. רשי, הקרובה, לרבות את הארוסה, כל זמן שהיא עדיין לא נשואה, הוא עדיין יכול להתאמה לה. אשר לא הייתה לאיש למשכב, לא יתאמה מצווה. כן, אז הוא מצווה לו להתאמה לה. לא יתאמו בעל בעמוב להיכלוי, לא יסתאב רבה בעמי לאכלותי. רשי, לא יתאמה בעל בעמיו להיכלו, לא יתאמה לאשתו פסולה, שהוא מחולל בה בעודה אמו. וכן פשוטו של מקרא, לא יתאמה בעל בשעירו, בעוד שהיא בתוך עמיו שיש לה קוברין, שאינה מת מצווה, ובאיזה שער אמרתי, באותו שהיא להיכלו להתחלל הוא מכהונתו. טוב, אז מה הדין כהן? האם הוא יכול להתאמה לאשתו שהייתה אסורה לו להתחתן איתה? התשובה היא ודאי שלא. ממשיכים הלאה. לא יקרחו קורחו ברוישו מופעס זקונום לא יגליחו, וביב סורום לא ישרטו סורוטס, לא ימרטון מרד בריש הון, ופת הדקנה הון לא יגלחון, ובישרי הון לא יחבלון חיבול. רשי, לא יקרחו כורחה על מת. והלא אף ישראל הוזהרו על כך, אלא, לפי שנאמר בישראל, בין עיניכם, יכול לא יהיה חייב על כל הראש, תלמוד לומר, בראשם. וילמדו ישראל מהכהנים בגזירה שווה,
נאמר כאן קורחה ונאמר להלן בישראל קורחה, מה כאן כל הראש, אף להלן כל הראש במשמע. כל מקום שיקרח בראש, אז זה עובר על הלב שלא יקרחו קורחה בראשם. ומה להלן על מת, אף כאן על מת. למדנו שאסור לנו להשתולל. הקדוש ברוך הוא מרשה לנו להתאבל, לבכות, אין שום בעיה. הפרידה היא קשה, אבל הוא לא מרשה לנו להשתולל. הוא לא מרשה לנו לעשות שריטות בגוף, הוא לא מרשה לנו לתלוש שערות, זה הוא לא מרשה. ופעד זקנם לא יגלחו לפי שנאמר בישראל, ולא תשחית, יכול לכתוב במלקט ורהיטני, פינצטה. לכך נאמר, לא יגלחו, שאינו חייב, אלא על דבר הקרוי גילוח, ויש בו השחתה, וזהו תער. ובבשרם לא ישרטו שרטת, לפי שנאמר בישראל, וסרט לנפש לא תיתנו, יכול שרת חמש שריטות לא יהיה חייב אלא אחת. תלמוד לומר, לא ישרטו שרטת לחייב על כל שריטה ושריטה, שתיבה זו יתאירה היא לדרוש. שהיה לו לכתוב לא ישרטו, ואני יודע שהיא שרטת. ממילא למה כתוב ישרטו שרטת? להגיד לך שכל שריטה ושריטה הוא חייב מלכות. ואם הוא עשה, אז אם הוא עשה חמש שריטות על מת אחד, הוא חייב חמש פעמים מלכות. ואם הוא עשה, משנה מפורשת מסכת מכות, שאם הוא עשה שריטה אחת על חמישה מתים, שוב חייב חמש מלכות. קדושים יהיו לאלוהיהם, ולא יחללו שם אלוהיהם, כי אסי שיד עידוי לכם אלוהיהם, הם מקריבים והויו קוידש. קדישין יהון קדם אל האון, ולא יחלון שמד אל האון, הריית קורבן היד עידוי קורבן אל האון, עינון מקריבין ויהון קדישין. קדושים יהיו, אומר רשי, על כורחם יקדישום בידין בכך. נביאים, יחזקאל, פרק ממדלת, פסוקים תתווה ודחף. והכויינים הלוויים בני צדוק אשר שמרו את משמרת מקדשי ביטאות בני ישראל מעלי, הימה יקרבו אליי לשרתני ועמדו לפניי להקריב לי חי לבדם, נאום אדינוי אלוהים. וכאן היה לוואי בני צדוק דין את ארויית מטרת מקדשי במתאי בני ישראל מבטר פולחני אינו נתקרמו לפולחני לשמש הקדמי ושמישון על מדבחי לקרב הקדמי תרב ודם נכסת קודשין, אמר אדינוי אלוהים. מה העניין עם הכהנים הלוויים בני צדוק? מה הם עשו? משהו מיוחד? התשובה היא לא. אבל הם שמרו את משמרת מקדשי ביטאות בני ישראל מעליי. הם עשו רגיל, אבל זה היה בזמן שביטאות בני ישראל מעליי. זה המשל המפורסם של החופץ חיים, שבזמן שיש רעב אפשר להתאשר בקלות. כי לוקחים כל סחורה. בזמן שיש רעב, אז מי שבכל זאת יש לו, אז הוא יכול להתאשר. תראו, יש את המשל הזה של החופץ חיים, אומר שפעם היה אחד שהיה מוכר קרונות של חיטה, ובא לבקש ברכה שהוא לא מתאשר, שאין לו כסף אפילו. אחרי זה היה רעב, והוא הסתובב עם סל, ושמח וטוב לב. אומר לו החופץ חיים, איך זה יכול להיות? אז הוא אמר, מה הבעיה? כשהיה שפע בעולם, רצו את הטוב ביותר. מכרתי, אבל לא יכולתי להתאשר, כל אחד הוריד לי את המחיר, פה הוא ראה קצת תולעים, פה הוא ראה קצת אבנים. כבוד הרב, מאז שיש רעב, אני מוכר מה שיש. מה שיש, הכל לוקחים. ובמחיר כפול ומכופל. אומר החופץ חיים, כשהיה הרמב״ם בעולם, כשהיה רב שמעון בר יוחאי בעולם, אם אחד רצה למצוא חן בעיני השם, היה צריך להביא סחורה, או סחורה. למה? כי היה הרבה סחורה בשוק. אבל עכשיו, ביטאות בני ישראל מעליי, מה שאתה עושה לוקחים, זה הזמן להתעשר. ומי יזכה אחר כך שיבוא המשיח, מי יזכה? מי שבזמן שביטאות בני ישראל מעליי, הימה, הימה, היו בסדר. כהנים הלוויים בני צדוק אשר שמרו את משמרת מקדשי, ביטאות בני ישראל מעליי, הימה יקרבו אליי לשרתני. הימה יבואו אל מקדשי והימה יקרבו אל שולחני לשרתני ושמרו את משמרתי, הנון יעלון למקדשי והנון יתקרבון לפתורי לחם הפיה לשמש הקדמי ויתרוניית מטרת מימרי. והיה בבואם אל שערי חצר הפנימית בגדי פשתים ילבשו, ולא יעלה עליהם צמר בשרתם בשערי חצר הפנימית, וויתה ויהי במעלון לתרעי דרתה גוויתה לבושי בוצעים בשון, ולהיהי עליון כסות אמר ושמע שוטון בתרעי דרת גוויתה ולגב. רשי, אין רשי, כן יש רשי. שער החצר הפנימית לפני ולפנים ביום הכיפורים.
ולא יעלו עליהם צמר תחלת שהיה במעילו באבנת, וביתה ולפנים, אלא איך הוא ייכנס? פערי פשטים יהיו על ראשם, ומכנסי פשטים יהיו על מותניהם, לא יחגרו בזה עזה. קובין דבו ציון על ראשיון, ומכנסים דבו ציון על חרציון, ולא יזרזון על חרציון, אלא הן על לבה ויון ייסרון. פערי פשטים, אומר רשי, זה המצנפת, לא יחגרו ביזה, הכוונה לא למעלה מאציליהם ולא למטה ממותניהם, שהוא מקום זהה, שמה לא יעשו. ובצאתם אל החצר החיצונה, אל החצר החיצונה, אל העם, יפשטו את בגדיהם אשר הם המשרתים בה, והניחו אותם בלשכות הקודש, ולבשו בגדים אחרים, ולא יקדשו את העם בבגדיהם. ובמפקון, מדרת הדקות של הדרת ברית להתערב, עם עמה, איש לחון ית לבושיין דיינון משמשין באון וייכתון יתון בלשכת קודשה, וילבשון לבושין אוחרנין ולה יתערבון עם אמה בלבושי הון. אומר רשי, אומר הביאור כאן, וכאשר יצאו לעזרת נשים אל העם, יפשטו את בגדי הכהונה אשר שירתו בהם, ויניחו אותם בלשכות הקודש, וילבשו בגדים אחרים כדי שלא ייגעו בגדיהם ובגדי העם, שהם נחשבים כתמאים לעומת בגדי הקודש. וראשם לא יגלחו, ופרה לא ישלחו, כסום יקסמו את ראשיהם, וראשיהון לא יגלחון, ופירו על הירבון, ספרי ספרון, יספרון יד שיער ראשיהון. אומר כאן רשי, ופרה לא ישלחו, גידול שיער לא ירבו. כסום יקסמו ככוסמת, שסדורה בשיבולת ראשו של זה בצד עיקרו של זה, כך יהיה שיער ראשם, צריך להיות ששערה אחת מגיעה לשורש של השערה הבאה. כסובים, משלי פרק חף זיים, פסוקים י' ב' עד י' זיים. ערום רעה, רעה, נסתר, פתאים עברו, נהנשו, ערים החזה בשתאומית שהיא, ושברי עברין עליו וחסרין. הערום, שיש לו שכל, רואה שאנשים מקבלים עונש על עבירות, אז הוא עושה, לא עושה עבירות. ערום רעה, רעה, ונסתר. אבל הפתאים עברו ונהנשו. ממשיכים הלאה. כך בגדו כי ערב זרו בעד נוכריה חבלהו, מתנסי מרטוט אידמן, דערב לנוכרה ועל אפי נוכרה ימש כני. אוי, הדיין אומר למלווה לקחת את הבגד של הערב. ולמה? לא כי הוא לבא, אלא כי הוא היה ערב. וכאן הכוונה, אומר המפרש כאן, הכוונה הוא בעבור ערבות לאישה נוכריה ימש כנוהו. מברך רעהו בקול גדול בבוקר השכם, כללה תחשב לו עוד, אם מברך לחברי בקל הרמב"ם בצרפו בקידום הלבטתה, לבטתה תתחשב לי. אומר הרשי, מברך רעהו, משבח את חברו יום יום, הברכה נהפכה לקללה, שאומרים עליו שהוא וטרן ועשיר, והכל באים לשאול ממנו, אתה מבין מה קורה? אדם עשה טובה למישהו, אז הוא הולך לפרסם בכל העולם שכדאי לבקש ממנו טובות. מברך רעהו בקול גדול בבוקר השכם, אז מה יהיה? כללה תחשב לו. דלף תורד ביום סגריר ואשת מדיינים נשתבה, איך דילפה דנטף ביום עבדה סגרירה, איך נעית את התגרנות הדנציה. דלף, אומר רשי, גשם הנוטף ותורד את בני הבית ביום סגריר שהכל נסגרים, ואשת מדיינים נשתבה, שניהם שווים. זאת אומרת, כמו הדלף שתורדת את המנוחה, ככה אישה שהיא מדיינים, היא עושה כל הזמן מריבות. אז זה בעיה, כן. צופני הצפן רוח ושמן ימינו יקרא, רוח הגרווה התקשיה ובשמדי ימינה מתקריה. צופניה, צפן רוח, אומר רשי, מי שסובר לשומה ולצופנה מרעתה, רוח, כלומר דבר שאי אפשר הוא. אם אישה היא אשת מדיינים, היא עושה כל הזמן מריבות, אי אפשר להתחמק מזה. ושמן ימינו יקרא, קורא הצרעת לבוא עליו כמצורע המטהר, המטהר בשמן. אומר על זה הביאור כאן, כשם שאי אפשר לשמור את הרוח, כך אי אפשר לשמור אותה מזנות. ואם לא יגרשנה, קוראו לצרעת שתבוא עליו, ויתהר בשמן בו אין ידו הימנית. ברזל בברזל יחד, ואיש יחד פני רעהו, פרזלה בפרזלה לטיש,
וגברה לתשע פי דחברי. אומר המפרש כאן, כדוגמת ברזל המחדד ברזל, כך תלמיד חכם מחדד את חברו בהלכה. כי על ידי ששני ראשים נפגשים, הוא אומר והוא חושב עוד פעם, אז זה גורם את החידוד בהלכה. משנה כליים פרק זין, המבריך את הגפן בארץ, הוא לקח את העץ הגפן וקיפל אותו והבריך אותו לתוך הארץ. אומר הרב, ועוברת ההברכה חוץ לשישה טפחים. זה בתוך שישה טפחים, אפילו יש אפר על גבה, הרי הדין הוא שאסור לזרוע, משום עבודת גפן יחידית, הרי היה צריך להרחיק מגפן לפחות שישה טפחים. אז המבריך את הגפן בארץ, מרחק של יותר מ-60 סנטימטר, אם אין אפר על גבה, שלושה טפחים, לא יביא זרע עליה. אפילו הבריחה בדלעת או בסילון. מה זה הבריחה בדלעת או בסילון? הוא לקח דלעת יבישה ועשה ממנה כמו צינור כזה, ואת הגפן הוא העביר בתוך הדלעת או סילון, זאת אומרת כזה צינור מחרס. אז גם אם הוא העביר את זה בתוך הדלעת או הסילון, אז הדין הוא שצריך עליה אפר שלושה טפחים, ואם לא, לא יביא זרע עליה. מה הדין אבל אם הבריחה בסלע? את אותה גפן הוא שם בתוך סלע, בתוך אבן. אף על פי שאין אפר על גבה אלא שלוש אצבעות, מותר להביא זרע עליה. למה? כי הסלע הוא קשה, והזרעים, מה שהוא זרע מעל, לא ישברו את הסלע, ולכן הדין הוא שמותר. הארכובה שבגפן אין מודדין לה אלא מן העיקר השני. מה זה ארכובה שבגפן? שהעץ הגפן מתכופף ונמשך על הקרקע, ועכשיו, עוד פעם, פה הגפן עומדת. עכשיו אני עשיתי לה ככה, והכנסתי אותה לתוך הקרקע, ומפה זה עוד פעם יוצא. עכשיו השאלה, אז איפה זה נקרא שאני צריך להרחיק? מהמקום הזה או מהעיקר, מהגזע? לכן הוא אומר, הרכובה שבגפן אין מודדין לה אלא מן העיקר השני. מה זה העיקר השני? כלומר, איפה שעשינו את ההברכה הזאת? אומר משנת אליעזר, ובנראה גם עיקר גזעה, אז מודדים רק מגזעה. כלומר, אם רואים שזה העיקר, אז מודדים מפה ולא משם. משנה בית, המבריך שלוש גפנים ועיקריהם נראים. המבריך שלוש גפנים שבכל אחת היו לפחות שתי ענפים, והבריך ענף אחד מכל גפן והוציא בצד השני, ועיקריהם נראים. כלומר, הגזע המקורי רואים אותו. אז יוצא לי שיש לי פה עכשיו כביכול שישה גפנים. אז מה? רבי אליעזר ברבי צדוק אומר, אם יש ביניהם ארבע אמות ועד שמונה, הרי אלו מצטרפות, ואם לאו, אינן מצטרפות. זאת אומרת, אני הרי צריך קרם של חמש כדי שזה יהיה חשב קרם. אז אם יש בין מרחק, בין השורה הזאת לשורה הזאת, למרות שזה אותה גפן, אבל כביכול יש מרחק של ארבע אמות עד שמונה אמות, הרי החדשים מצטרפים עם הישנים, וזה נקרא שיש לי פה גפן. ואם לאו אינן מצטרפות, גפן שיבשה. גפן שיבשה אסורה ואינה מקדשת. אסורה, הכוונה, אסור לזרוע לידה. אבל מצד שני, אינה מקדשת, וכלומר, אם כן זרעתי וזה באמת יבש, אז זה לא אוסר. אז למה אסור לכתחילה? פשוט מאוד, כי הגפן בקיץ היא נראית יבשה, אבל באמת היא לא יבשה. אז משום מראית העין אסרו את זה. רבי מאיר אומר, אף צמר גפן אסור ואינו מקדש. צמר גפן הכוונה כותנה. מי שראה פעם גידול של כותנה, זה נראה ממש כמו צמר גפן. אבל כיוון שזה דומה לפשטן, מה אבא אמינה פה רגע אחד, הוא אומר, אף צמר, מתוך שדומה לגפן, קצת דומה לגפן, הגידול שלו קצת דומה לגפן, ולכן
אז הוא אומר, אסור, אבל זה לא אוסר, ורבי אלעזר ברבי צדוק אומר משמו, אף על גבי הגפן אסור, ואינו מקדש. אף על גבי הגפן, אם זרעו על גבי הגפן המוברכת בקרקע, ואין אפר על גבה, אז הדין הוא שאסור ואינו מקדש, אבל הדין הוא שאין הלכה כרבי מאיר, ולא כרבי אלעזר ברבי צדוק, שאמר משמו, אלא כמו שהתחלנו בהתחלת המשנה, שאם הוא יבריך שלושה גפנים ויש ביניהם 400 עד 800, זה נחשב גפן, ואם לאו אינן מצטרפות. עכשיו, וגפן שיבשה, הדין הוא שאסורה ואינה מקדשת. עד כאן ההלכה. משנה ג', אילו אוסרין ולא מקדשים. אילו אוסרין ולא מקדשים. אוסרים המקום, אסור לזרוע שם, אבל מצד שני זה לא אוסר בכלעיים. איפה? מותר חורבן הכרם, מותר מחול הכרם. מותר חורבן הכרם, הרי אמרנו לאיל בפרק ד' משנה א', כרם שחרב באמצעו, כשיש שם 16 אמה, אז מותר להביא זרע לשם. ואם לא היה רק 15 אמה, והוא זרע 7 אמות, או אותו הדבר מותר מכל הכרם. אמרנו שאם יש י"ב אמה, אז מותר לזרוע שם. אבל כאן היה מדובר שלא היה שם י"ב אמה, אלא רק 11. והוא הרחיק 4 אמות מהכרם וזרע. וכן מותר פסקי אריס, מותר פסקי אריס שהוא משך את ענפי הגפן הזאת, כמו שדיברנו בפרק הקודם, על גבי עצים, הוא משך את זה על גבי עצים אחרים, וחרב מאמצעו, שלמדנו בפרק ו' משנה ו', שצריך מרחק 800 ועוד, והוא לא עשה את זה, אלא הרחיק רק 6 טפחים משני צדדים, וזרע את המותר. אז וכן מותר הפפיירות, זה קנים שמושכים עליהם את עלי הגפן, את ענפי הגפן, שאמרנו שאסורים לזריעה, אבל בכל זאת כל זה רק לכתחילה, ובדיעבד זה לא נאסר. אבל תחת הגפן ועבודת הגפן, כלומר בתוך דלת אמות לכרם, וארבע אמות שבכרם, הרי אלו מתקדשות. זה לא יעזור לך. או בתוך 6 טפחים, או בתוך 4 אמות, ודאי שאז נאסר בכלאיים, והדין הוא שצריך לשרוף. משנה ד' ה'. המסכך את גפנו על גבי תבואתו של חברו, הרי זה קידש. כן, הוא אסר את מה ש... כן, הוא אסר עליו. המסכך את גפנו על גבי תבואתו של חברו, אז זה כלאיים, אז זה נאסר. וחייב, באחריותו הוא חייב לשלם, הוא הזיק. הוא הזיק. אומר הרב, ואפילו מי שסובר שדינה דגרמי לא דיין. אבל כאן זה שונה, כי כאן הוא עשה את זה ממש בידיים. הוא לקח את הכרם והדלה אותו על גבי התבואה. אתה אשם בזה. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, אין אדם מקדש דבר שאינו שלו. זאת אומרת, הוא לא יכול לאסור את זה, כי זה לא שלו. אומר רבי יוסי, מעשה באחד שזרה את כרמו בשביעית. ובא מעשה לפני רבי עקיבא ואמר, אין אדם מקדש דבר שאינו שלו, וכיוון שבשביעית השדה היא לא שלו אלא הפקר, אז הדין הוא שזה מותר. משנה וב, האנס שזרה את הכרם ויצא מלפניו, כלומר הוא אנס, הוא גנב לו את השדה, והוא זרה בתוך הכרם, הוא עשה כלאיים. אבל הרי הוא לא, זה לא שלו, אז איך הוא יכול לאסור? עכשיו, הוא יצא מהשדה והבעל הבית הגיע והוא רואה הברוך, יש כאן כלאיים, אז קוצרו אפילו במועד. עכשיו הוא צריך לקצור במועד, אבל הוא לא יכול לעשות את זה לבד, הוא צריך פועלים, אז הוא צריך עכשיו להשיג דחוף פועלים, ואלה יעלו לו את המחיר. זה תעריף שבת, כן? זה תעריף יום טוב, תעריף חול המועד. מה הדין? עד כמה הוא נותן לפועלים? התשובה היא עד שליש. יותר מכאן, יותר משליש מעל המחיר הרגיל, קוצר כדרכו והולך אפילו לאחר המועד. מתי הוא נקרא אנס? מי שישקע. מה זה מי שישקע?
האנס, מתי נקרא בעלים והוא יכול לאסור, מאז שישקע, שישכחו בכלל שהוא אנס, ויחשבו שזה באמת שלא, שישקע שם הבעלים האמיתי. משנה זין, הרוח שהלעלה את הגפנים על גבי התבועה, כלומר יש רוח חזקה והיא הביאה את הגפנים מעל גבי התבועה, יגדור מיד. מה זה יגדור מיד? אומר הרב, יחתוך וילקט. וכן אם הראו אונס, עכשיו ככה, הוא יגדור מיד, צריך לחתוך את זה, ואם הראו אונס, מותר. מה זה אם הראו אונס, שהוא לא הספיק לחתוך את זה מיד? אז מותר. תבועתו, שהיא נוטה תחת הגפן, וכן בירק, מחזיר ואינו מקדש, זה לא נאסר. מאי מתי תבועה מתקדשת? עכשיו, ממתי זה נקרא איסור כלאיים? מי שתשריש, מהרגע שזה הושרש באדמה, יש כאן גרסה נוספת שמי שתשליש, תביא שליש הגידול שלה. וענבים, מי שייעשו כפול הלבן. אז כשמגיעים לגודל הזה, אז מתחיל האיסור של כלאיים. תבועה שיבשה כל צורכה, וענבים שבשלו כל צורכן, אין מתקדשות. למה? כי כל האיסור זה שזה יונק אחד מהשני, אבל כאן כבר לא יונק, כיוון שכבר בשלו כל צורכן, וכבר התבועה התייבשה כל צורכה. משנה אחת, עציץ נקוב מקדש בקרם, למה? כי הוא יונק מהאדמה, ושאינו נקוב אינו מקדש בקרם, כי הוא לא יונק מהאדמה. ורבי שמעון אומר, זה וזה אוסרין ולא מקדשים. זאת אומרת, אסור, אבל לא מגיע למצב שצריך לשרוף את זה. מה הדין המעביר עציץ נקוב בקרם? אם תוך כדי העברה היה מספיק זמן כדי שזה יוסיף העציץ 1 חלקי 200, אז הדין הוא שאסור, כי כלאיים נאסרים ב-1 חלקי 200. גמרא, מסכת ברכות, דף למד א' עמוד א', אומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה. כאן הכוונה בעולם הזה, הכוונה בזמן הגלות. אחר כך, אז ימלא שחוק פינו, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו, מתי זה אז? בשוב השם את שיבת ציון. אי מתי? בזמן שימרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה. יפה מאוד. אבל עכשיו לא ימלא את פיו שחוק. אמרו עליו על ריש לקיש, שמימיו לא מילא שחוק פיו בעולם הזה, מכי שמעה מרבי יוחנן רבי. ברגע שהוא שמע את ההלכה הזאת, יותר הוא אף פעם לא צחק, במלוא פיו. תנו רבונון, אין עומדים להתפלל לא מתוך דין ולא מתוך דבר הלכה, אלא מתוך הלכה פסוקה. אומר רש"י, הלכה פסוקה שאינה צריכה עיון. למה? שאם הוא עמד מתוך עיון, אז הוא יחשוב על הלימוד בזמן התפילה, שלא יהיה מהרהר בה בתפילתו. והיחידה מהלכה פסוקה, אומר רבי, כי הדה רבי זירא דה אומר רבי זירא, בנות ישראל החמירו על עצמם, דאפילו ראות טיפה דם כחרדל, יושבות עליו שבעה נקיים, זה נקרא הלכה פסוקה, אפילו טיפה דם כחרדל, יושבות שבעה נקיים. תנו רבונון, אין עומדים להתפלל, לא מתוך עצבות, ולא מתוך עצלות, ולא מתוך שחוק, ולא מתוך שיחה, ולא מתוך קלות ראש, ולא מתוך דברים בתהילים, אלא מתוך שמחה של מצווה. אומר רש"י, מה זה נקרא שמחה של מצווה? כגון דברי תנחומין של תורה, כגון סמוך לגאולת מצרים, או סמוך לתהילה לדוד, שהוא של שבח ותנחומים, כגון רצון יראה אב יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם, שומר השם את כל אוהביו, וכל המקראות הסדורות בתפילת ערבית, כי לא יטוש השם את עמו, וכיוצא בהן. אז זה דברים של נחמה, מתוך זה עומדים להתפלל. שכן מצינו בנביאים הראשונים שסיימו דבריהם בדברי שבח ותנחומין. וכן תנא מרי בר בריידר אבונה בריידר רבי ירמיה בר אבא, אל ייפטר אדם מחברו אלא מתוך דבר הלכה, שמתוך כך זוכרו. גם כששני אנשים נפגשים כדי להיפרד, אז שיפרד איתו מתוך דבר הלכה, שמתוך כך זוכרו. מה פירוש מתוך כך זוכרו? שכשהוא נזכר בו, הוא נזכר בהלכה, נזכר בהלכה, נזכר בו, אז זה הזיכרון הכי טוב שיש. כן. בגוהן כתוב שההלכה המדוברת היא, מה זה מתוך דבר הלכה? יוחיד ורבים, הלוכי כרבים. ומדוע? לפי שהמלאך שממונה על השמירה בדרך, קוראים לו י' ו' ה' ח'. וזה הראשי תיבות של יוחיד ורבים, הלוכי כרבים.
אומר הזוהר הקדוש, פרשת אמור דף פייחת עמוד א', תו חזי ושייטה דברנש קיים למח להו אלמה, והוא בבי מראי, עת ינה להתלת שלוחין. בשעה שהאדם עומד להילך לעולם ההוא, והוא בבית חוליו, באים עליו שלושה שלוחים. וחמי תמן מד אלה יחיל ברנש למחם אי קדאי ובהי אלמה, והוא רואה שם מה שלא יוכל האדם לראות בשהוא נמצא בעולם הזה, כי הוא רואה את השכינה. והוא יומה יומה דדין העילה, הוא דמלכה באי לפקדון הדילי, ואותו היום הוא אצלו יום הדין העליון, שהשם לוקח ממנו את הפקדון. איזה פקדון? את הנשמה. זכה הוא ברנש דפקדוני עטיב למלכה כמדי התייב לבגבי. אשרי מי שזוכה שהוא מחזיר את הנשמה שלו בלי חטאים, כמו שהשם יפקיד אצלו את הנשמה, ככה הוא מחזיר. יאו פקדונה איתנף בתינופי גופה, מה יהיה אמא למראי בפקדונה? אמא הוא מחזיר את הפקדון מלוכלך, מה הוא יגיד לבעל הפקדון? זקף אינוי וחמי למעלה חמו וסקאים קמי וסייף השליפה בידי, הוא מרים את עיניו ורואה למלאך המוות עומד לפניו וחרבו שלופה בידו, קסטר בקיטרין בקומת דאו ברנש, מפרק בקשריו בארבע יסודות של אותו האדם, ולית לה לנפשה קשיו בקולה כפרישו דילה מן גופה, ואין לה לנפש קושי בקול כמו הפרידה שלה מן הגוף. וברנש לא מית עדך מלשכינתה, ומגוס גיאו תיאובתה דשכינתה נפשה נפקת לקבלה לשכינתה, והאדם לא מת עד שרואה לשכינה, ומתוכרו בתשוקה לשכינה הנפש יוצאת לקבל פני השכינה. בתר דנפקה מנעי נפשה דעידה בקבה ותתקבל בגופה, והוקמו עליה נעימילי. אחר שיצאה, שהנשמה כבר יצאה כדי להידבק בשכינה, מי הנפש שנתדבקה בה בשכינה ותתקבל בתוכה? והרי העמידו עלילו הדברים. בתר דנפקה נפשה מן גופה וישתה ער גופה בלא רוחה, אסיר למשבק לי בלא קבורתה. אחרי שיצאה הנפש מהגוף ונשאר הגוף בלי רוח חיים, אסור להשאירו בלא קבורה. דכתיב לו תלי נבלתו על העץ כי קבור תקברנו ביום ההוא, בגין דמיתא דאישתאי 24 שעות דאינון יומם ולילה בלא קבורתה, יאיב חלישותא בשייפו דירתיחה. בגלל שהמת ששוהה 24 שעות, שזה יום ולילה בלי קבורה, נותן חולשה בעברי המרכבה העליונה, ומעקב אביד את הדקות שבריחו למילמי אבד, ומעקב מעשיו של הקדוש ברוך הוא מלהעשות, דאפשר דקות שבריחו, גזר עלי בגין למיתי בגלגול האחה, מיד באו יום עדי התפטר לאותו עלי. אתה שומע? יכול להיות מצב שהקדוש ברוך הוא גזר עליו שכבר באותו יום שהוא מת הוא כבר התגלגל. וזה כדי להיטיב לו. וכל זימנה דלו התקבר גופה נשמעת עליו על עד כמי קודש הבריחו, ולא יכלה למהבי בגופה אחר בגלגול התניינה. וכל זמן שלא קברו אותו אי אפשר לבוא בגלגול, אז בעצם זה מעכב את מעשיו של הקדוש ברוך הוא. דלו יאבין לנשמעת הגופה אחר עד יתקבר קדמה, ודעדה מלברנש דמית היתתי ולא יתחזה לי למי סבית את האחר עד יקביר לקדמיתה. כמו שלמשל אדם שמתה אשתו, אז מה, הוא יכול להתחתן ועוד לא קברו את אשתו הראשונה? אותו הדבר כאן, להיכנס לגלגול שני, אתה צריך לפני כן לקבור אותו. ובגין דאם רת אורייתא, לא תלין נבלתו על העץ. דבר אחר. כד התפרשה נשמעת מן גופה, ובאיה למיזה להו, על מה לתאו להו, על מה דייבין לגופה אחרא מנהורה. דבר אחר, כשהנשמה נפרדת מן הגוף ורוצה ללכת לאותו העולם, לגן עדן, לא תיכנס לאותו העולם עד שיתנו לגוף אחר מן אור, ולבת אריח לה למעל, אחרי זה יכולה להיכנס, ומאליהו תנדע, דאבו ליתרי גוף, אינך דבי התחזי לתתה לבני נשא, וכדבי התחזי לאילאי לבן מלאכין אילאין קדישין. ותלמד את זה מאליהו הנביא, שיש לו שני גופים, אחד שהוא נמצא בין בני האדם, ואחד שהוא נראה בו למעלה בין המלאכים העליונים הקדושים. וכל מדי גוף עלה התקבר צער הוא לנשמת הוא לסב עליה הוא גופה, וכל זמן שהגוף לא נקבר יש צער לנשמה. ורוח מסב ההזדמן לשריה אלוהי, וגם עוד באה רוח תומעה לשרות עליו, ובגינדה הרוח מסב ההזדמן לא ליבה לילי איניש למיבת הוא גופה ליל יחד, ומפני שרוח תמה הוא מזדמן
אין צריך לו לאדם להלין אותו הגוף אפילו לילה אחד. בגין דרוח מסבא איש תקח בליליה, וישתתח בכל ערה להשכח הגופה בלא נפשה לסבא לי, והסתאב יתיר. משום שרוח הטומאה נמצאת בלילה, ומתפשט בכל הארץ למצוא גוף בלא נפש לטמא אותו, ונטמע יותר. ועל דה אזהר לכהני, ולכן התורה הזהירה את הכהנים, ואמר לנפש לא יטמע בעמיו בגין דין ונקדישין. ולא ישרי עליי הוא רוח מסבא, ולא יסתאבון, הם קדושים, לא מתאים שישרה עליהם רוח של טומאה, ושלא יתאמרו. הלכה פסוקה רמב"ם מלכות תפילה פרק ג', תפילת השחר מצוותה שיתחיל להתפלל עם הנצח חמה, וזמנה עד סוף שעה רביעית שהיא שלישית היום. ואם עבר או טעה והתפלל אחר 4 שעות עד חצות היום, יצא ידי חובת תפילה. אבל לא יצא ידי חובת תפילה בזמנה, שכשם שהתפילה מצווה מן התורה, כך מצווה מדבריהם להתפלל אותה בזמנה, כמו שתקנו לנו חכמים ונביאים. כבר אמרנו שתפילת המנחה כנגד תמיד של בין הארבעים, תקנו זמנה. ולפי שהיה התמיד קרב בכל יום ב9 שעות ומחצה, תקנו זמנה מ9 שעות ומחצה. והיא הנקראת מנחה קטנה. ולפי שבערב הפסח שחל להיות בערב שבת היו שוחטים את התמיד ב6 שעות ומחצה, אמרו שהמתפלל לאחר 6 שעות ומחצה יצא, ומשהגיע זמן זה הגיע זמן חיובה, וזוהי הנקראת מנחה גדולה. אז למרות שכאן משמע שזה משהו דיעבדי, אבל אנחנו ראינו אצל גדולי ישראל, חיים קניאבסקי, הרב שטיינמן, רב ניסים קרליץ, בישיבות, מתפלל עם מנחה גדולה. הסיבה כנראה, כדי לא להפסיד. ברגע שמגיע הזמן, ניגשים להתפלל. מתי שאפשר? מוסר, ספר שערי תשובה לרבינו יונה דף וו עמוד ב', צריך הבעל תשובה להשיב רבים מאבון כאשר תשיג ידו, שנאמר, שובו והשיבו מעל כל פשעיכם, למדנו כי זה מעיקרי התשובה. ונאמר, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, למדנו כי אם לא יוכחנו יענש על חטאיו. ודוד המלך עליו השלום אמר במזמור התשובה, הלמדה פושעים דרכיך, וחטאים אליך ישובו. הנה השלמנו ביאור עיקרי התשובה, ועתה, שים על לבבך להתבונן בדברים המעכבים את התשובה. רצוני לומר, כי מי שפורק הוא לא, ונכשל באחד מהם תמיד, תשובתו קשה. אם כשלת באחד מהם תמיד, חזק ואמץ, לשפוך שיח והרבה תפילה ותחנון ואזור חיל לקיים כל דבר עיקרי התשובה, ותוסיף לקח בהם יום יום בכל לב ובכל נפש ביראה ואהבה, ותמצא חנינה ותינתן לרחמים. אזכור לך מאשר דיברו רבותינו בזה, אמרו רבותינו זכרונם לברכה, 24 דברים מעכבים את התשובה, ואילו הן רכילות ולשון הרע ובעל חימה ובעל מחשבה רעה והמתחבר לרשע והרגיל בסעודה שאינה מספקת לי עליה, והמסתכל בעריות, והחולק עם גנב, והאומר אכתב ואשוב, וכן אמרו במשנה, האומר אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, אכתב יום הכיפורים מחפר, אין יום הכיפורים מחפר, והמתכבד בקלון חווי רוי, והפורש מן הציבור, והמבזה אבותיו, והמבזה רבותיו, והמקלל את הרבים, והמעכב את הרבים מעשות דבר מצווה, והמתה את חבירו מדרך טובה לדרך רעה. הוא משתמש באבותו של אני, והמקבל שוחד על מנת להטות אחרים בדין, והמוצא אבידה ואינו מחזירה לי בעליה, והרואה את בנו בתרבות רעה ואינו מוחה בידו, והאוכל שוד עניים, יתומים ואלמנות, והחולק על דברי חכמים, והחושד בקשירים, והשונא את התוכחות, והמלעיג על המצוות. כל הדברים האלה מעכבים את התשובה. דבר ראשון, צריכים לעזוב את הדברים האלה כדי שנוכל באמת לעשות תשובה, ושהשם יקבל אותנו בתשובה ואהבה.